שלום לכולם, בסרטון קודם יצרנו מכונה וירטואלית חדשה, הכנסנו לתוכה קובץ איזו של שרת 2022 שהורדנו מאתר של מייקרוסופט, ועכשיו הגיע הזמן להתקין את השרת עצמו. אנחנו מפעילים את מכונה הווירטואלית שלנו, שימו לב שהדיסק ההתקנה בפנים. קובץ איזו, גם לא שיניתי שום הגדרות מברירת מחדל, זה שתי ג'יגה רם, 60 ג'יגה דיסק, פשוט יצרנו מכונה וירטואלית עבור שרת 2019 מבחינת תאימות חומרה, מבחינת הברזל הווירטואלי, והכנסנו לתוכו דיסק איזו של שרת 2022, כי אין הבדל בין דרישות לחומרה של שרת 2019 לדרישות חומרה של שרת 2022. אז אנחנו פשוט יוצרים מכונה וירטואלית של שרת 2019, אבל מכניסים לתוכה איזו של 2022, ומפעילים את זה. צריך ללחוץ רווח כדי שזה יעלה מתוך דיסק ההתקנה, ולא מתוך הארדיסק של המכונה הווירטואלית. הרי בתוך הארדיסק של המכונה הווירטואלית עדיין אין כלום, זה כאילו מחשב חדש. אז אנחנו מפעילים את תוכנת ההתקנה מתוך DVD, מתוך קובץ איזו, בוחרים שפה, עושים Next, לוחצים Install Now להתקין את הווינדוס שלנו בגרסת שרת. ועכשיו השאלה הכי מעניינת, האם אנחנו רוצים גרסת סטנדרט או גרסת דאטה סנטר? בסטנדרט יש עם ממשק גרפי ויש בלי ממשק גרפי. זה אומר מסך שחור רק של פקודות, כמו CMD כזה, כמו Linux, כמו DOS, רק שורת פקודה. הגרסה הזאת נקראת גרסת קור, גרסת ליבה של שרת, בלי ממשק גרפי. דסקטופ אקספיריאנס זה ממשק גרפי רגיל כמו שאתם מכירים בווינדוס הרגיל. השאלה אם אנחנו רוצים לבזבז משאבים של השרת על ממשק גרפי או שמספיק לנו שורת פקודה, כי גם ככה אף אחד לא הולך לשבת פיזית על השרת הזה ולעבוד עליו. אנשים יעבדו על המחשבים הרגילים שלהם, והמחשב של המשתמש ימשוך נתונים וימשוך קבצים מתוך השרת הזה. אז בגלל שאף אחד לא הולך פיזית לשבת על המחשב הזה ולעבוד איתו, אלא זה רק שרת שיחלק מידע לאחרים, למחשבים אחרים, אולי בכלל לא צריך להתקין את הממשק גרפי. דרך אגב זה נחשב מאובטח יותר כי יש פחות קוד על המחשב, על השרת, אז יש פחות באגים, פחות אפשרויות לתקוף אותו. באופן כללי, ככל שנתקין פחות דברים על המחשב, כך יהיה פחות סיכון שבאחד השורות קוד האלו יש איזשהו באג אבטחה. אז זה שאנחנו לא מתקינים ממשק גרפי, זה רק יעזור לנו מבחינת אבטחת מידע, יוריד את הכמות של העדכונים שנצטרך לעשות, יחסוך לנו מקום בדיסק, ויחסוך במשאבים של זיכרון ומעבד כי אין גרפיקה שצריך לצייר אותה. אנחנו כמובן נרצה את הממשק הגרפי כי אנחנו רוצים להגדיר את השרת הזה בממשק גרפי. אחרי שנהיה תותחים ונדע לעשות הכל בשורת פקודה, אז נוכל גם להתקין את הגרסה בלי ממשק גרפי. אותו דבר קורה לגבי גרסת דאטה סנטר, יש עם ממשק גרפי, דסקטופ אקספיריאנס ובלי ממשק גרפי. עכשיו השאלה, מה ההבדל בין סטנדרט לדאטה סנטר? מה ההבדל ביניהם? ההבדלים הם די קטנים. אם נלך לאתר של מייקרוסופט, נראה שדאטה סנטר עולה 6,000 דולר וסטנדרט עולה 1,000 דולר, אבל הם נראים אותו דבר, ההבדל הוא בזה שהדאטה סנטר יכול ליצור מכונות וירטואליות ללא הגבלה. אם אני קונה רישיון לדאטה סנטר, אז אני אוכל על אותו שרת פיזי ליצור המון מכונות וירטואליות עד שיגמר לי הזיכרון או המעבד או ה-R-Dיסק. זאת אומרת, אני לא מוגבל מבחינה חוקית בכמות מכונות וירטואליות שאני יכול ליצור. הדבר היחיד שמגביל אותי זה הברזל שלי, כמה המחשב שלי מסוגל לסחוב. לעומת זאת, בגרסת סטנדרט, מותר להתקין עד שני מכונות וירטואליות. הנה כתוב פה למטה שווינדו סרבר סטנדרט אדישן, מהדורה סטנדרטית, גרסה סטנדרטית, includes כוללת רישיון for two ors לשני מערכות הפעלה או שני VMים. זאת אומרת אני יכול להתקין מחשב פיזי אחד ואחד וירטואלי וזהו. ואם אני ארצה עוד מכונות וירטואליות בסטנדרט אני אצטרך לקנות רישיונות. וכמה עולה רישיון? אמרנו אלף דולר על כל זוג. אז במקום לשלם אלף דולר על כל זוג, אני יכול לשלם ששת אלפים דולר, לשים את זה על מחשב פיזי, את הרישיון הזה, ואז בפנים אני יכול לעשות כמה שאני רוצה מכונות וירטואליות. אז אתם תחליטו, אם אתם הולכים ליצור יותר מעשר מכונות וירטואליות, ועל כל זוג צריך אלף דולר, אז כבר כדאי לכם לקנות את הדאטה סנטר. ורוב הארגונים קונים שרת חזק מבחינת הברזל שלו, ומתקינים שם הרבה יותר מ-10 מכונות וירטואליות. ואז על כל שרת פיזי מייקרוסופט מרוויחים ממכם שש אלף דולר, שזה הרבה כסף. אז יש דאטה סנטר ויש סטנדרט, הם נראים אותו דבר, פשוט זה עניין של רישיונות, יש עוד איזה הבדלים מאוד מאוד קטנים, אבל תכלס מבחינתנו זה נראה די אותו דבר, ויש גם גרסת אסנצ'לס, גרסה שגם היא נראית אותו דבר, אבל היא מוגבלת עד 25 משתמשים ועד 50 דווייסים, זה אומר 50 וינדוסים שמתחברים לניהול מרכזי, למה זה מוגבל ל-25?